שלום לכם, אוהדי מכבי נתניה, אתם גברים אחד-אחד, ואנחנו מתים עליכם גם בגלל שעמיחי אוהד נתניה וגם בגלל שאתם נותנים לנו את האופציה להגשים חלום. זה לעשות את הדבר הזה. בדיוק, לערבב כדורים, ואנחנו כאן כדי להגריל את הקבוצות שהשתתפו בטורניר האוהדים הראשון של אוהדי מכבי נתניה, לזכרו של אוהד הקבוצה אלכס שבצ'וב שנהרג בתאונת דרכים ב-2009. והאוהדים כאן כדי לעשות לו את הכבוד, ובאמת הארגון מעורר התפעלות. חבל על הזמן, אולפני טלוויזיה. זה מרגיש לי כמו וופא. חשוב לנו לציין שההגרלה הזאת נעשית בפיקוח של רואה חשבון, עורך דין. ההשתתפות אסורה על עובדי מכבי נתניה, עובדי משפחותיהם, אבל אתה קיבלת אישור מיוחד. אני גם לא משתתף בטורניר עצמו, אלא רק בהגרלה, רק בערבוב הכדורים. בקוקטייל שממתין בחוץ. נעשה את ההגרלה. נצא לדרך, יונתן. יש לך את הזכות לערבב ראשון. אני נרגש. והקבוצה הראשונה שתשלף מן הביצה השקופה היא... הקוסקוס של טוני. יפה. והטורניר הזה עוד בפסח, אם אני לא טועה. וואה. כן, כן. הקוסקוס של טוני בבית א', תכף נדע עם מי הקוסקוס של טוני ישחקו. אתה רוצה להוציא כדור? לך על זה, לך על זה. נגריל בית. אנחנו נגריל עכשיו את 4 הקבוצות של בית א'. אוקיי, זהו בית א', ועוד בבית א', הרשעים. עם לב זהב, אבל הם רשעים. קבוצה מספר 3 בבית א'. תערבב כדי לשמור על טוהר המידות. כן. קבוצה מספר 3, הדיימונדס ארמי. וואה. זה נשמע כמו קבוצה שהיא מועמדת לתואר בעיניי. לגמרי. והיא הקבוצה השלישית, ומי יסגור? ארגון האוהדים הוא הדיימונדס ארמי כמובן. ומי יסגור את בית א' שמסתמן כאחד הבתים המרתקים שאי פעם נתקלנו בהם בטורנירי אוהדים. זוהי קבוצת מסי סטייל. וואה. אז נחזור על 4 הקבוצות של בית א', הקוסקוס של טוני, הרשעים, דיימונדס ארמי ומסי סטייל. יונתן. אנחנו עוברים לבית ב', וכאן מי שזוכה לפתוח את הקבוצה, את הבית, היא מכבי גרין אסטרל. מכבי גרין אסטרל. שהיא מסומנת כסוס שחור. הלאה. יחד איתה בבית ב' יהלומי נתניה. אני מאוכזב קצת מהשמות, התחלנו עם הקוסקוס של טוני שהבטיח ובעיקר עורר תיאבון. מאז חלה נסיגה. בעונה הבאה נקווה ליצירתיות רבה יותר בשמות הקבוצות. היהלומים הדתיים, שבעזרת השם מדורגים במקום השלישי בבית. בהחלט. מעניין אם צביעה בון, שגם כן קשורה לקבוצה. שלוף, ידידי. קבוצה הרביעית של בית מספר 2 היא... רוצה לענות לטלפון? לא. האחים ועמית. יפה. שומעים פה רכשים בקהל, אני חושב שההגרלה הזאת מעניינת. טוב, תרשה לי לשלוף יאללה, קדימה. איזה כדור. אנחנו בבית ג', הבית השלישי, ובו. הרבה פחות מיומן ממך, אבל... מכבי אביחיל. אחת מהשכונות הוותיקות בעיר, שולחת גם כן נציגות. כן, אנחנו ממשיכים. עוד בבית ג'. מכבי AKM. קבוצה עם IKM. ניחוח שוודי. ניחוח בינלאומי, בהחלט. רגע, לא רשמתי. גם מכבי. כן, מכבי IKM. קבוצה השלישית היא ה-Crazy Diamonds. מעניין, זה פה מסתמנת, זה אולי בית המוות. לא? מאוד להיות. Crazy Diamonds. ואנחנו שולפים עכשיו את הקבוצה האחרונה של בית ג'. איזה כיף של שליפות פה. איזה כדורים, איזה השקעה. הכוח ביטוח לאומי. מעניין. אספקט. ובית מספר 4. יהלומים לנצח. יפה. יחד איתם
התותחנים, מעניין. הקבוצה השלישית. הזאבים הצהובים. או-אה, או-אה. הקבוצה האחרונה להגרלת טורניר האוהדים הראשון של מכבי נתניה היא כמובן לוברסקי, על ההומאז' פה לרוסלן לוברסקי, אחד הזרים האהובים בתולדות המועדון. אגב, לסלו צה מוזמן למשחק נגד מכבי חיפה. וואלה, והוא פה? הוא בארץ? הוא יהיה אורח הכבוד של האוהדים, נכון? אז אני רוצה לבוא למשחק. תבוא. לסלו הוא אגדה לא רק בנתניה, הלוואי. נכון, היה גם בהפועל ירושלים שלך. יפה, יונתן. באופן פלאי פתחנו את כל הכדורים. אני רוצה להודות לאנשי אוהדי מכבי נתניה שסיפקו לנו את ההזדמנות החד פעמית הזאת לפתוח כדורים. זה כנראה הגרלה היחידה שאי פעם נקיים בחיינו. תודה לכם, תודה לכם שנתתם לנו. מחכים כבר לשנה הבאה, לטורניר השני של אוהדי מכבי נתניה, אבל בינתיים שתהנו, נבוא לצפות, כי יש לי תחושה שהולך להיות אחלה טורניר. ואני עם הקוסקוס של טוני עד המוות. יאללה, נתניה. יאללה, נתניה.